אני בדרך לים המלח, למלון שלנו, לנורדה קלאב, איפה שיתארך הכנס שלנו, לפלרטט עם החיים בפברואר. אז אני כבר נהנית, מהרגע שיצאתי מהבית ומהדרך עם חברה טובה, ועכשיו עצרנו פה לנקודת תצפית, וזה הנוף המדהים שאתם תראו בדרך כשאתם מגיעים לסוף שבוע. כי הטיול והכיף מתחיל כבר מההכנות, כבר משלב הרישום, ואחר כך ההכנות, והנסיעה, והטיול, לא רק מהסוף שבוע שמחכה לכם. ואני כאן במלון לנורדה קלאב ים המלח, בעולם שבו נקיים את הכנס שלנו, ואת הסדנאות, ואת ההרצאות הנפלאות. על הבמה הזאת, כאן יתרחש בדיוק פה, כנס הפתיחה שלנו, המשגע, עם 10 מנחים מהטובים ביותר, משפחת המנחים המדהימה שלנו. הולך להיות לנו סוף שבוע פיצוץ, עם סדנאות בתחום של תנועה, מדיטציה, ריקוד, מודעות, טנטרה, מיניות, אהבה, חיבוק, בימת העזה עם תומר קורון, ומה לא. ממליצה לכם בחום, ואנחנו נעבור ונמשיך לראות עוד אזורים במלון, ואני מתרגשת כולי להיות כאן כרגע ולראות שהכל נוכח והכל טוב והכל נמצא במקום, ולהכין לכם את החופשה החלומית בעבורכם. ביי. אנחנו נמצאים בסולריום בקומה העשירית של המלון. אתם יכולים להשקיף מפה ולראות את המלון ואת החדרים ואת חוף הים המדהים שהוא חוף פרטי רק שלנו, ואת המקום שבו אנחנו נעשה תהליכת מלאכים לאור ירח מלא על החוף הים, וכל הטוב הזה יהיה בשילוב של כל הסדנאות וההרצאות והמנחים, וכולנו נהיה פה במקום של שמחה, אהבה ואפשור, כדי לאפשר לכם לעבור סוף שבוע חלומי. נמצאת על הקצה של השביל של הדק שמוביל לתוך המים, כמו שאתם רואים אני ממש כבר כמעט על המים, ששם אנחנו נעשה בערב בליל ירח מלא את ההליכת מלאכים. ומי שלא יודע מה זה הליכת מלאכים, זהו תהליך קסום, זאת חוויה שמימית, זה ערב שכולו מוקדש להענקת חום ואהבה לכל אדם באשר הוא אדם, עם המון מגע וחיבוקים, אני עושה את זה כבר 4 שנים, זה סוג של שליחות בעבורי, והתהליך המופלא הזה יתרחש פה, בדק הזה, על הים, על המים, לאור נרות, ביום חמישי בערב, הערב הראשון שאנחנו מגיעים פה לחופשה, לכנס, ואני ממש מתרגשת, אבל ממש. אז שיהיה לכם המשך יום נפלא, ביי!